ולוג מצא יום 4. טעם החיים. בזמן האחרון יוצא לי להיות הרבה בבית, לבד, גם בגלל שהעבודה שלי מהבית וגם כי אני פשוט לא בן אדם שיותר מדי יוצא, כאילו אני כן אוהבת לצאת עם חברים, אבל אין לי כוח כל הזמן לצאת. כאילו אני מאוד מתחברת ללבד שלי ואני בעיקר רוצה לעבוד, כאילו לערוך, לצלם, זה משהו שאני מאוד מכורה אליו. וגם אני לא אשקר לכם, בגלל המצב בארץ, אז אני לאחרונה מאוד חוששת לצאת מהבית, וכשאני כן יוצאת מהבית, נגיד לסופר או משהו כזה, אז אני מסתכלת לכל כיוון ואני ממש כאילו לחוצה, אני לא יודעת מה יקרה וזה מכניס אותי לסרטים. אני בטוחה שהרבה מכם יכולים להתחבר לזה. אני באמת מקווה שהמצב הזה ייגמר ואנחנו נרגיש בטוחים במדינה שלנו. צריך לחיות את החיים וצריך להמשיך הלאה, אבל זה קשה כשאתה חושב על כל הדברים האלה היותר רעים שקורים. לא בא לי לפרט יותר מדי כי אני לא רוצה לדכא אתכם, וגם בגלל הקורונה, אז אתם יודעים, כבר יש פחות מפגשים. גם אם יש, אז אני לא הולכת לכולם. אני ממש כאילו חושבת כמה פעמים לפני אם ללכת לאירוע הזה או לא. נראה לי גם אתם שמתם לב כמה שהוולוגים שלי משנה שעברה, לא, לא משנה שעברה. כמה זמן אני בדירה הזאת? משהו כמו איזה שנה וחצי אני בדירה הזאת. וואי, זה מטורף. אם תשימו לב, הוולוגים שלי משנת, כאילו איזה שנות 1980. הוולוגים כשגרתי בבית של ההורים, א', הייתי בן אדם אחר, ב', הייתי יותר יוצאת, הייתי כאילו, לא הייתי כל הזמן בבית, גם כי למדתי באוניברסיטה, אבל גם כי פשוט היו לי מלא דברים בתל אביב, וכל דבר שהיה כמעט הייתי הולכת אליו, ואז הקורונה הגיעה, ואז עברתי לדירה משלי, ומפה לשם, הוולוגים פשוט מאוד שונים. זה גם לראות בן אדם אחר, וגם לראות שגרת חיים אחרת. לפעמים אני אוהבת לראות את הוולוגים הישנים שלי, כי זה מרגיש שכאילו אני צופה בבן אדם שאני לא ממש מכירה, כאילו אני יודעת שהייתי ככה, אבל אני מרגישה שזה פחות אני. לפעמים אני מסתכלת ואומרת, או, קרינג', או שאני אומרת כזה, למה עשיתי את זה, או למה אמרתי את זה, או כאילו, בקיצור, כן, אנשים משתנים. זה לא חדש לאף אחד. אני זוכרת שפעם הייתי אומרת, לא, אנשים לא משתנים, רק מתבגרים, בלה בלה בלי, בלה בלה בלו, ואז השתניתי, וגיליתי שככה זה. לא הייתי אומרת שהפרסום שינה אותי. כן הייתי אומרת שהפרסום מאוד עזר לי לביטחון העצמי, למשל. היום יש לי ביטחון עצמי, פעם פחות היה לי כשהייתי בבית ספר. היום אני יותר עומדת על שלי, כן עדיין יש לי פעמים שאני לא, אבל הבנתם. בקיצור, כולם משתנים, כולם עוברים תהליך בחיים האלו. אתה יכול להשתנות כי עברת איזה משהו מטורף, זה יכול להיות משהו טוב, זה יכול להיות משהו רע, זה יכול להיות כי פשוט הבנת הבנות חדשות שגרמו לך להגיע לזה. בתור ילדה לא אהבתי שינויים, אבל היום אני כן אוהבת. להפך, אני מחפשת את זה, אני מרגישה שבא לי לשבור שגרה, שבא לי דברים חדשים. ואתם יודעים, אני לקראת שנות ה-30 שלי, what the beep, לא מאמינה שאני אשכרה קרובה לגיל 30, יותר מאשר אני קרובה לגיל 20. איך זה קרה? כאילו הזמן ליטרלי טס. אני לא יודעת אם ניצלתי מספיק את שנות ה-20 שלי. באיזשהו מקום אני כן עדיין מרגישה בת כזה 22. אבל יש לי הבנות שונות. אין לי את ההבנה שהיה למיכל מצוב בת ה-22. אני מרגישה שהיום אני הרבה יותר מבינה. מן הסתם יש לי עוד הרבה עוד להבין בעתיד. פשוט הגעתי למסקנה שבא לי עוד שינוי, בא לי עוד משהו שיהפוך את כל הקלפים. אני מרגישה שאנחנו כל הזמן רודפים אחרי להיות מאושרים ולהגשים את עצמנו ולהצליח בחיים, וכאילו אני טועה מתי זה ייפסק, מתי נרגיש זהו, הכל טוב ויפה, לא צריך יותר להמשיך לנסות. ותכלס, זה לא ייפסק אף פעם, כי גם בגיל 80 אני חושבת שאני ארגיש בא לי לשפר את החיים שלי ובא לי לעשות ככה וככה. אני לא יודעת, לא הגעתי לגיל 80. אם אתם בני 80, ספרו לנו. אני לא חושבת שאנשים בני 80 צופים
צופים בי. אני גם מרגישה שבא לי לנסות הרבה דברים בחיים, כי יולו, חיים פעם אחת. באיזשהו מקום, אני כן יודעת שהצלחתי להגשים הרבה חלומות, והצלחתי להיות מאושרת. מן הסתם יש פעמים שאני עצובה, כאילו כמו כל בן אדם, החיים שלי לא ורודים, הם כאילו רגילים כמו כולם. אני מן הסתם מודה על כל הדברים הטובים, ומעריכה את מה שיש לי, אבל אני עדיין כל הזמן מרגישה שחסר לי משהו. יש עוד משהו שמחכה לי, שאני לא רק רוצה, שאני צריכה לשנות עוד את החיים שלי, שאני לא הגעתי לגבול היכולת שלי, נגיד את זה ככה. אני כל הזמן חושבת איך אני אצליח לשפר את החיים שלי שיהיו יותר טובים, ובסוף זה יהיה מושלם, כמובן שאף פעם זה לא יהיה מושלם, ואני לא פרפקציוניסטית בכלל. אני הבן אדם הכי יאללה בוא נעשה את זה ונגמור עם זה. גם עם התוכן שלי, כאילו תשימו לב, התוכן שלי לא מושלם, כאילו גם מבחינת עריכה, גם מבחינת צילום, שום דבר אצלי לא פרפקציוניסטי. לא שאני עכשיו, אתם יודעים, זורקת ו עושה מה שבא לי וכאילו לא אכפת לי מהתוכן. פשוט אני בן אדם שאני כזאת. אני חושבת שאם אני אהיה יותר מדי פרפקציוניסטית, אז אני בסוף לא אתקדם לשום מקום. לא אמשיך הלאה, כי אני כל הזמן, לא, זה לא טוב, זה לא טוב. אני כן חושבת שזה יתרון בשבילי שאני לא שואפת למושלמות. כי כשכן הייתי שואפת למושלמות, אז זה היה דופק אותי. כמו שאמרתי לכם, אין דבר כזה, הזמן הנכון, המקום הנכון. עכשיו או לעולם לא, כאילו, go for it. אם אתם רוצים משהו, אז אל תחכו. תחשבו על זה שרציתי לפתוח את הערוץ הראשי שלי. פתחתי אותו לפני 9 שנים. במקור רציתי לפתוח אותו הרבה לפני, בקיצור. פתחתי אותו בתיכון, כשהייתי בכיתה י"ב. רציתי לפתוח אותו באיזה כיתה, נראה לי, ט'. וכל הזמן דחיתי ודחיתי ואמרתי, לא, זה לא מושלם מספיק. בסוף בכיתה י"ב זה לא היה מושלם, אבל לפחות פתחתי. ואני עד היום אומרת תודה רבה למיכל של העבר, שאומנם אני והיא כל כך שונות, אבל היא בנתה לי תשתית. היא בנתה לי את העתיד. אני כאילו ליטרלי לא ידעתי מה אני עושה. הכל עשיתי בתמימות ובחוסר ידע. פשוט הלכתי על זה, לא הבנתי כלום. לא ידעתי שאני אצליח ביוטיוב. לא ידעתי שאני אגשים את עצמי. כאילו ליטרלי לא ידעתי שאנשים יצפו. וגם פתחה לי דלתות למלא דברים אחרים. עשיתי דברים שלעולם לא חשבתי שאני אעשה. הכל בזכות אותה ילדה שהיום אני כאילו צוחקת עליה ואומרת, "Oh my God, מה עשיתי?" אבל תכלס, אני צריכה להוריד בפניה את הכובע. She's a queen. אני כן לפעמים מובכת מאיך שהייתי, אבל לא באמת אכפת לי. זאת מי שאני. אין גיל שאנחנו לא מובכים בו. נראה לי בגיל 35 אני אהיה מובכת ממיכל בת ה-27. אתם מבינים? בטח גם לכם זה קורה שאתם רואים תמונה שלכם מכיתה א' ואתם כזה, "Oh my God." כזה, זה אני. מי שמתבייש, מתייבש. אם הייתי מקשיבה לכל תגובה של בן אדם שהיה אומר לי, "אוי, זה מביך, אל תעלי את זה." לא הייתי מתקדמת לשום מקום, ומעבר לזה, לא הייתי פותחת ערוץ יוטיוב. זה מה שאני אוהבת בעצמי, שאני אמנם כן שמה ביפ, אבל אני גם לא שמה ביפ. כאילו אני מצד אחד מקשיבה לרעשי רקע, מצד שני אני לא מקשיבה ועושה מה שבא לי. בקיצור, או יותר נכון בעירוך, החלטתי שבא לי לעשות צעד ענק בחיים שלי. אולי לחלק מכם זה לא ישמע ביג דיל, אבל בעיניי זה חתיכת צעד. זה לא משהו שהרבה עושים ובא לי לעשות את זה. משהו כמו שנה פלוס בערך, שאני עוקבת אחרי יוטיוברים שהם מחול ומעלים תכנים של מינימליזם. הם בעצם מינימליסטים. למי שלא יודע מה זה מינימליזם, הגדרה מגוגל. זה בעצם אדם שמסתפק במינימום. צנוע, כזה אין לו יותר מדי דברים. הוא חי בצמצום, בבית ללא הרבה קישוטים ודברי מותרות. זה ממש כאילו בקצרה, אבל בתכלס זה הרבה מעבר למה שזה נשמע. והדרך חיים הזאת, יש בה כל כך הרבה ערכים. במשך כל הזמן הזה שאני צופה בסרטונים של היוטיוברים המינימליסטים, אני אמרתי, וואו, איך בא לי גם, אבל לא, אני לא מעזה, אני לא אצליח, זה לא בשבילי, כי אני גרועה בלצמצם דברים, וכל הזמן תירסתי לעצמי תירוצים בראש ללמה אין סיכוי שזה יקרה. אני מאוד מתחברת ומעריכה אנשים שבוחרים להיות מינימליסטים. אמנם כן, אני כל החיים שלי לא חייתי בצורה מינימליסטית. להפך, אני בן אדם שאם יש לי קפוצ'ון, אז יש לי כמה קפוצ'ונים. אני חייבת להודות שאני לא בן אדם שיש לו יותר מדי דברים.
דברים. כאילו, אני אוהבת שיש לי רק את הדברים שאני צריכה, אבל כן אני מודה שיש לי הרבה פעמים כפילויות, והרבה פעמים אני אומרת, אה, בא לי עוד. יש לי הרבה מותרות, כאילו אני מרשה לעצמי. אני מבינה את זה שיש לי דברים שהם מאוד פריבילגיים. לא לכולם יש, אבל אני כן מאוד מסתפקת במועט. ברגע שאני רואה שיש לי יותר מדי דברים, אז אתם ראיתם בעצמכם. אני כל כמה זמן עושה כל מיני ולוגים שאני מסדרת את הארון בגדים, את האיפור, טיפוח, נעליים, מה נערף, הכל. אני פשוט באמת אוהבת שיש לי רק דברים שאני או אוהבת, או צריכה, או משתמשת באמת ביום יום. הגעתי למסקנה שהחיים שלי עמוסים, לא מבחינת לוח זמנים. זה לא בקטע של אומייגאד, כל יום יש לי משהו לעשות, זה בקטע שאני חושבת שהעומס מסביבי, זה משפיע על התחושות שלי, על הרגשות שלי, על העולם הפנימי שלי. אני צריכה ניקיון בעיניים, צריכה משהו קצת יותר רגוע ופשוט ושקט. כמו שאתם יודעים, אני בן אדם מאוד חסכן. אני לא בזבזנית בכלל. אני תמיד מעדיפה לקנות את הדברים שהם קצת יותר זולים, לקנות רק מה שאני צריכה. בוא נגיד אני לא מכורה לקניות. גם אני חייבת להודות שלפני שהייתי יוצרת תוכן, אז לא היו שולחים לי כל מיני חבילות יחסי ציבור של אופנה וטיפוח ואיפור וכל האלה. ומאז שהתחלתי להיות יוטיוברית, אז התחילו לשלוח לי את כל הדברים האלה, ומה שקרה זה שאני הפסקתי לקנות את כל הדברים האלה, כי בעצם יש לי אותם, כי שולחים לי אותם ואני מנסה אותם, אומרת מה דעתי עליהם, ואז אני ממשיכה להשתמש בהם, אם אני אוהבת אותם. מן הסתם, אם יש משהו שאני אוהבת והוא נגמר, אז אני כן אלך ואקנה. כמובן שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה עם הכסף שלו. אני מרגישה שאני לא צריכה את כל מה שיש לי. שאני אפילו יכולה להוריד את מה שיש לי בחצי. מטורף מבחינתי להגיד את זה. תחשבו על זה שיש דברים שקשה לכם להיפרד מהם, כי הם סנטימנטליים בשבילכם, אבל אתם לא באמת משתמשים בזה. עכשיו, זאת שאלה באמת גדולה, מה בסוף לשמור, מה לא. אני חייבת להודות שאני קצת מפחדת. אני לא יודעת אם אני אצליח, אבל אני רוצה לנסות את זה, כי אם אני לא אנסה אני לא יודע. כמו שאמרתי לכם, בא לי לנסות דברים חדשים בחיים. אני בכוונה אומרת את זה בכל ועוד בפני כל מי שיצפה בוולוג הזה, זה כי ברגע שאני אומרת משהו לאנשים, אז אני מרגישה כזה תחושת מחויבות שאני חייבת לעשות את זה, ועד שאני לא אגיד את זה בכל, אני מרגישה שזה לא באמת יקרה. אני רוצה לנסות להיות מינימליסטית, אבל לא ב-100%, כאילו אני לא מתכוונת שיהיה לי עכשיו חולצה אחת וכוס אחת, את אחד. אני גם לא רוצה עכשיו להיפטר מהמחשב שלי או מהטלוויזיה שלי, אבל אני כן רוצה יותר להפחית את מה שיש לי. אני גם שמה לב שלאחרונה אני לא משתמשת בכל מה שיש לי, בייחוד בגלל שאני נשארת הרבה בבית. אני לא יוצאת הרבה מהבית, אני לא צריכה הרבה בגדי יציאות, אני לא צריכה את כל הנעליים שיש לי, אני לא צריכה כל כך הרבה איפור, כי כמו ששמתם לב, כבר הרבה זמן האמת שאני לא מתאפרת הרבה. באמת, יש לי איזה כמה מוצרים ספציפיים, כנל בטיפוח, שאני משתמשת, וזהו, סטו. בא לי 50% מכל מה שיש לי להעיף, מן הסתם לא לזרוק לפח, להביא לחברים, משפחה, לתרום לאנשים שצריכים את זה. זה הולך להיות אתגר. וזה לא שעכשיו אני אומרת, זהו, אני לא עושה עכשיו קניות בקניון. לא. אני אמשיך לקנות דברים שאני רוצה. אני פשוט ידע יותר להמעיט בדברים האלה. זה יעזור לי גם להיות עוד יותר חסכנית, וזה גם טוב, כי אני עכשיו, כמו שאתם יודעים, אני רוצה לקנות דירה, אז זה עוזר לי. יוצא לי הרבה בתקופה האחרונה להסתכל על הבית שהצבתי, ולהגיד, את באמת צריכה את זה? בשביל מי את עושה את כל הדברים האלה? העיצוב הזה כן הוא יפה, אבל אני חושבת שיכולתי להסתדר גם בלי כל הדברים שיש לי. אתם מבינים? כאילו, בסופו של דבר, בן אדם יום אחד יכול לאבד הכל. אלו שלושה דברים הייתם לוקחים איתכם לאי בודד. אם הייתי הולכת לאי בודד, לא יכולתי לקחת את כל מה שיש לי. כמו שאתם יודעים, אני לא לבד. אני גרה כאן עם ניקיטה, חבר שלי. אני לא יכולה להכריח אותו להיות מינימליסט. זאת החלטה שלי. זאת אומרת שאני הולכת להפחית בחצי את הדברים שלי ולא שלו. כמובן, אם יש דברים שהם גם שלי וגם שלו ולא יהיה לו אכפת אם אני אוציא אותם, אז אני אוציא אותם. אבל אם כן יהיה לו אכפת, אני אשאיר את זה פה. מלא דברים שכאילו שמרתי מלא זמן והייתי בטוחה שאני אשתמש.
להשתמש בהם, אבל אני לא משתמשת בהם. כל הזמן יש לי תירוץ, אני בטח אצטרך את זה יום אחד לככה וככה, אבל לא, זה לא קורה. יש לי מלא דברים שאני אומרת, לא, אבל יש לי את זה מאז גיל 8. אני לא יכולה להיפטר מזה. למה את צריכה את זה? למי תראי את זה? לילדים שלך? אני לא חושבת שזה כזה יעניין אותם. אז אני הולכת לצלם לכם מלא ולוגים שאני מסדרת כל מיני דברים שיש לי בבית, ומעיפה חצי. יהיה לי קשה, אני מראש יודעת. אני מאוד מקווה שזה יעזור לי נפשית, ואני ארגיש כזה יותר טוב. גם תחשבו על זה שזה יגרום לי ככה פחות לסדר. כמו שאתם יודעים, אני מאוד בלגניסטית, ואני חושבת שזה מאוד יעזור לי להיות יותר מסודרת, כי ככה יהיו לי פחות דברים. אז כן, מעניין אותי לשמוע מה אתם חושבים על זה. אולי יש כאן מישהו שרוצה לעשות את המסע הזה ביחד איתי. עוד משהו שממש ערכי במינימליזם, זה פחות מזהם את הסביבה, כי ככה הם קונים פחות והם משתמשים בפחות דברים. גם תחשבו על זה שעם השנים אנחנו אוגרים המון זבל. העולם הזה של הצרכנות, כל הזמן הרדיפה הזאת אחרי הרצון הזה שבא לך שיהיה לך את הדבר הכי חדש ושיהיה לך אוסף מטורף של בובות. גם אני בתור בן אדם אחד, אז אני יכולה לעשות שינוי, ואולי זה ישמע לכם נורא בקטנה, מה כבר בן אדם אחד יכול לעשות, אבל לא נכון, כאילו, תחשבו שזה מתחיל מבן אדם אחד ועוד אחד ועוד אחד, ואני בתור יוצרת תוכן שיש לי מלא כוח השפעה. זה לא שעכשיו אני אומרת לכם יאללה תהיו כמוני, ממש לא. פשוט אני כזה רוצה להכיר אתכם לעולמות חדשים. אולי תרצו גם לקחת חלק, אולי לא הכרתם את זה ותרצו גם להכיר את העולם הזה. אני לא מתיימרת להיות צדיקה או משהו כזה, כי אני אמשיך לקנות במקומות שאני קונה בהם, אמשיך לעשות את הדברים שאני עושה, פשוט במינון. מאוכלת חמים, ארוחת צהריים, בתאבון לי. פינת הדבר הטוב הוא של... אתה לא מודכן. יואו, שכחתי. פינת הבלוג מצא. הטיפ ניקיון שלנו להיום הוא של ליאל חנגלי. והטיפ שלה, שבעצם כשאתם מתחילים לסדר, אז תתמקדו בחלק אחד של החדר, ואחרי שסיימתם לסדר אותו, אז תעברו לחלק אחר, כאילו לחלק השני של החדר. רעיון טוב. צ'יפס עליך. טוב, עליי. גיל. למה עליי? חצי חצי. לא נאכל צ'יפס. אם אתם נהנים מהוולוג מצא, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, לעשות לייק לסרטון הזה, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו. ניקיטה תחזור ליוטיוב. מקווים שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש.